שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ The Realm of the Play, והנה תומר כאן מתקלח. כן, אני התקלחתי. כן, הוא מרגיש ממש טוב. ואנחנו משחקים זה ב-The Realm of התקלחת the או שזה Mad God. מזרקה? אני לא הבנתי. אנחנו משחקים The Realm of the Mad God, זה הסדרה העיקרית בערוץ הזה, ויהיה המון פרקים, אל תדאגו, ואנחנו כנראה הישראלים הראשונים שעושים על הסדרה. כן, בטוח. אז כדאי לכם לצפות בנו, כי יהיה כיף מאוד. והגברתי את עצמי עכשיו, אני יודע ששמעתם קצת הבדל, אבל לא נורא. אנחנו נהיה כמו פיודיפ, סתם. טוב, בקיצור, אז אנחנו משחקים The Realm of the Mad God. הפעם זה לא פרק, אבל זה די הקדמה. אז כמו שאתם רואים, זה הטלף שלי, וזה הזיקית של תומר. תזוז. הנה. יופי. אוקיי, אנחנו שתי קלאסים שונים, ואז בואו נראה את היכולות של כל קלאס. למרות שכנראה במהלך הסדרה הקלאסים השתנו, אז קדימה, תומר, תראה להם את היכולת שלך. וזה נותן לו מהירות וחוזק, ולמי שלידו, כמו שראיתם, זה רק חוזק. אתה יכול כן, לעשות את זה שוב? לא, אין לי מספיק MP. אוקיי, אז עכשיו היכולת שלי זה ולא רואים אותי, חכה עם זה. אז, וכמו שאתם רואים, המפלצות לא תוקפות אותי ככה. עכשיו תומר תעשה את זה שוב ותסתכלו מעל הראש שלי. הנה, רואים? הנה. ומעל הראש של תומר. אז זהו, וכמו שאתם רואים, את של תומר אתם לא יכולים לראות את הדברים שיש לו. האמת שאתם יכולים, זה מה שיש לו, אבל הוא מת המון פעמים, אז זה לא נחשב כל כך. ולי יש את הדברים האלה, שזה דברים ממש טובים. זה אני זרקתי. ויש לי עוד טבעות, אז כן. כמו שאתם רואים, אז זה הכל. תודה רבה צפיתם, ויאללה ביי. תגיד ביי. ביי. ובואו נמשיך להתקלח. כן.